להחליף את הכיסאות, כי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל. יוריה, אני שואל יוריה, אתם עונים יוריה, האם זה פייר יוריה, אתם לא יודעים. אגב, בופות אח שלי אסף בולים, לכן עבד בדואר, היום חליף את המכתבים ולהבין אותו אר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, מהג'וב מיד פוטר, כי יש סוף לכל דבר. תהיה לי טוב כזה בטלן שהתעצר לנוח, היה הולך לנמלה חוזר בלי מצב רוח. נו היה פחות טיפש אז ודאי אתה שיש גם תוספת לפית גם רעב לכם הבחחה. יוריה אני שואל שפרים את ההופעה ב-12 וחצי לעיני הכוכבים.